ולוג שכולכם חיכיתם לו. עברו כבר חודשיים מהשיפוץ, ורק עכשיו אני הולכת לעשות לכם סיור חדר. בדיוק סיימתי לסדר את החדר, אז הוא נקי, הוא נעים, ואנחנו הולכים להראות אותו. בקיצור, חדר דיבורים, אני הולכת להראות לכם את החדר. שמעתם את זה? אמא שלי פשוט דווקא... קיצור, בואו נתחיל. let's go. טוב, אז ככה נראית הכניסה לחדר. יש לנו כאן את המיטה והתמונות. ככה זה נראה. ככה נראה מהצד הזה. זה ארון, שמתי שם את הנעליים שלי. זה האמת פינה שהיא עוד לא גמורה, אתם רואים אותה למטה. כאילו, אנחנו פשוט שכחנו מזה ועזבנו את זה. אני אזכיר לאבא שלי, בדיוק עכשיו נזכרתי לעשות את זה. שם יש פסמים ודברים לשיער. פה זה הקופסת תכשיטים שלי, וזה ארון עם כל מיני דברים. כאן יש את המראה הענקית שלנו. ב-0.5 זה נראה קטן, שנייה אני אגדיל ואני אראה לכם איך זה נראה. תקשיבו, המראה הזאת ענקית, אוקיי? זה 2 מטר מראה. היא באמת ענקית. יש לנו את השיטת היפור היפה הזאת. ככה זה נראה. מה את עושה? זה בתכלס המקום שאני מסיימת בו את כל הסרטונים שלי, אז עכשיו אתם מכירים. כאן זה שעון חמוד שקנינו באיקאה. וואו, ומלא מכם שואלים אותי מאיפה התמונות. עכשיו אני אגיד לכם מאיפה הכל. הארון מאיקאה זה הארון של 3 דלתות, אבל פיצלנו את זה, אז עכשיו זה רק 2. המיטה מאיזה חנות בקריות, תקשיבו, אתם לא מבינים מה החתולים עשו לי. תראו, המיטה חדשה, והם פשוט עשו אותה. כאילו, יש להם ציפורניים, אז הם עושים ככה. ועושים לי את כל המיטה, יש את זה גם בצד השני. זה כזה עצוב, פשוט... בסדר, חיים עם זה. קיצר, אז מי שגר בקריות, אני יכולה אולי למצוא לכם את החנות של המיטה, אבל... אוקיי. עכשיו אנחנו נעבור לתמונות. התמונות הן מאצי, אני אכתוב לכם פה למעלה. זה כזה אפליקציה שאתם יכולים להזמין שם דברים דיגיטלי. פשוט הזמנתי אותם דיגיטלית כתמונות. זה אומר שהיה לי אותם בטלפון, לא פיזית. הלכתי לבית דפוס, הדפסתי בגודל המתאים שרציתי. קניתי מסגרות, המסגרות מאיקאה, מושלמות, 95 שקל למסגרת, זה מטורף, כאילו זה מושלם. ומסגרתי וזה יצא מהמם. איקאה, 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 איקאה. הווילונות הם ממקום שנקרא פרימיטיבי, אני לא יודעת אם יש את במקומות בארץ, אבל יש לנו את זה באזור התעשייה. הרצפה זה לינוליום, אוקיי, אפשר להשיג את זה בכל מיני מקומות. פשוט פרקט זה ממש עבודה ואני ואבא שלי עשינו את השיפוץ. אז אמרנו נלך על הקל יותר וזה מושלם שתדעו לכם. וזהו סך הכל. עכשיו יש דברים שלא סיימנו, אוקיי, ואני אתקן אתכם פה. הדלת הזאת אני חושבת להדביק עליה מדבקה, או פשוט לצבוע אותה בלבן, אבל אני חושבת להדביק עליה מדבקה. כאן אני רוצה לשים כזה לפסמים כזה שקונים משיין, ואז זה עומד, ואז כזה לשים פה פרחים, וממש כאילו לשים צמחייה. גם על הארון בא לי לשים פה כזה צמחים שנופלים, ולשים ממש הרבה צמחים, ופה צמח, ופה צמח. קיצר בא לי ממש לעשות את החדר שלי ירוק כזה ויפה. גם לשים לדים, שזה, אני מקווה שזה לא הרוס לי את החדר, אבל זה באמת רק יוסיף. ובתוך השידה הזאת קניתי כאלה מאיקאה, אני אראה לכם, אבל השידה שלי מבולגנת. תקשיבו, ממש מבולגן פה, אבל זה דברים כאלה למטבח. אוקיי, קניתי את זה מהאזור של המטבח. יש לי כזה מפזר חום מושלם לבוקר, שאיך שאני מתעוררת אני מדליקה אותו והוא פשוט חם. וזהו, זה כל החדר שלי! ממש התרגשתי להראות לכם אותו, כי כל כך חיכיתי להראות לכם, וסוף סוף הראיתי לכם. וזהו, אני מקווה שנהנתם ושאהבתם את איך שיצא. הוא עוד לא גמור, אני רוצה לעשות פה עוד הרבה דברים, אבל לאט לאט. And that's it, I love you all, ומקווה באמת שנהנתם.